היידגר מאבד את זה, דוברת איבד אותו, אבל הייתה עזרה טובה, עכשיו ארבעה במתפרצת, וגוט מסיים, כדור יפה של נועם דוברת. שוב דוברת. הצד השני, גוט בפינה, וגוט מדייק. עוד אסיסט יפה של דוברת, השני ברציפות שלו. אביבי לא ירד מהמגרש עדיין בצד הראשון הציון, השחקן היחיד שלא קיבל מנוחה. כל שוב. גוט רץ על החסימות, גוט עם השלשה הקלאסית הזו שלו. טישמן אחראי על החסת הכדור, מנסים לשחרר את גוט כמובן לשלשה, וגוט פנוי, וגוט מדייק. שלשה שלישית של גולן גוט כבר. טישמן מול מיטשל. גוט, רוצה עוד אחת. יש לו עוד אחת, פסק זמן של שרון דרוקר, כי גולן גוט. מול היידגר, אין עבירה הפעם. עכשיו שלושה מול שניים, המתפרט הזה עוד בקטום, טישמן עם קולצ'וב וקולצ'וב מוציא את זה לגוט, הוא פנוי והוא מעביר את היתרון לראשון לציון, רק שתיים אומרים השופטים. הרבה זמן לשון הזריקות, תומאס חייב לזרוק ותומאס נתקע מתחת לסל. טישמן, קולצ'וב, גוט, יורה מהפינה, איזה משחק של גולן, גוט. שוב גוט רץ על החסימות, קולצ'וב בורח לפינה. אולי עושה כאן משיכה, השופטים אומרים שלא, והנה התנועה הזו של גולן גוט, אף אחד לא שם לב אליו. טישמן לוקח, רוצה לקחת את כדיר פנימה. טישמן נעצר, הכדור אצלו. גוט על כדיר, איזה סל. חוזרים לכדורסל. איבוד כדור, גולן גוט רץ קדימה עם היידגר עליו, וגוט עם עוד שתיים מגיע ל-30. לוין הוא מעופף, את זה אנחנו יודעים. דוברת, גוט, בומבה רוצים ממנו. הנה הבומבה של גוט, 34 נקודות לגולן גוט עם שלשה שביעית.